שלום לכם, כבר מזמן שאני רוצה לעשות סרטון שעוסק באבטחת מידע או ביסודות של אבטחת מידע. אז הגיע הזמן, והנה הוא כאן. בסרטון הזה אנחנו נדבר על מה זה בכלל אבטחת מידע, מה זה המידע שעליו אנחנו רוצים להפעיל אבטחה ולמה זה חשוב להפעיל אבטחה על מידע. נדבר על סודות ונדבר על שלמות של מידע. בסרטון הזה נלמד מהי הצפנה. ונראה את שני הסוגים של הצפנה, הצפנה סימטרית והצפנה אסימטרית, ובנוסף נדבר על שלמות של מידע, נלמד מהו גיבוב, מהי פונקציית ההאשינג, וכיצד היא עוזרת לנו לוודא שאף אחד לא מתעסק עם המידע שלנו בזמן שהוא נשלח דרך רשתות ציבוריות. אני מקווה שאתם מוכנים, הבה נתחיל. אז למה זה חשוב? למה חשוב להגן על מידע? איזה מין מידע זקוק בכלל להגנה? בואו ניקח כמה דקות להסתכל על העניינים האלה. ובכן, גבירותיי ורבותיי, לכל גורם בעולם, כמעט, יש סודות שעליהם הוא רוצה להגן. לחברות יש סודות, לממשלות יש סודות, לארגונים יש סודות, לקופות חולים יש סודות, לבנקים יש סודות, וגם לאנשים פרטיים כמונו יש סודות. ועל הסודות האלה אנחנו רוצים להגן, חשוב לנו מאוד. המידע הזה, למשל, מידע פיננסי, או מידע טכנולוגי, או מידע עסקי, או מידע רפואי, כל סוג אחר של מידע שהוא אישי פרטי שלנו, או אישי פרטי של חברה. אם יש דבר כזה, מידע אישי של חברה, מידע של החברה, עליו, על הדברים האלה היינו רוצים להגן. ולכן אנחנו בכלל צריכים את התחום הזה של הבטחת מידע. במיוחד היום, כאשר המידע שלנו הוא מידע דיגיטלי, והוא שוכן במחשבים, בשרתים, והוא גם נוסע ברשתות שלנו, וכאשר מידע נמצא סביבנו בכל מקום, ויש כל כך הרבה מידע רגיש, אז היינו רוצים איכשהו להגן על המידע שלנו. כדי לעזור לנו להבין יותר טוב על מה בדיוק אנחנו רוצים להגן ואיך אנחנו נעשה זאת, לקחו חכמינו וחילקו את העניין לשלושה נושאים עיקריים, ואפילו נתנו להם ראשי תיבות יפים: CIA, או Confidentiality, Integrity ו-Availability. אז ניקח כמה דקות ונדבר על כל אחד מהם. אז מה המשמעות של Confidentiality, או בעברית, סודיות? So חלק חשוב מאוד. אחד מהגדולים של אבטחת מידע באופן כללי, זה עניין הסודיות. אנחנו רוצים שהמידע שלנו יהיה סודי. אנחנו רוצים שהמסרים שלנו, שהתכנים שלנו, לא יהיו נגישים למי שלא אמור לקבל גישה להם. כלומר, הם יהיו באופן כזה שלא נוכל, שלא יוכלו להתפענח על ידי אנשים אחרים. הם יישארו סודיים. וחלק גדול מאוד מהעניין של הסודיות הוא הנושא של הצפנה. ועל זה אנחנו נדבר רבות בהמשך. הצפנה. הצפנה זה לקחת מידע ולהפוך אותו לכזה שגם אם מישהו מצליח להגיע אליו, הוא לא יכול להבין מה כתוב שם. למשל, המשפט הזה. המשפט הזה הוא משפט מוצפן, זה טקסט מוצפן, או באנגלית סייפר טקסט, והטקסט הזה מייצג איזשהו מידע שאני לקחתי קודם, ובאמצעות איזשהו אלגוריתם של הצפנה. נעלתי אותו בצורה כזאת, שאני בטוח שעכשיו, כשאתם מסתכלים על זה, אתם לא בדיוק מבינים מה זה walkvend leve de אם ביטאתי את זה נכון. אוקיי? זאת הצפנה, בהמשך נראה איך פותחים את זה ואיזה סוג הצפנה. השתמשתי פה בדברים מהסוג הזה. חלק נוסף חשוב של סודיות, זה הנושא של זיהוי משתמשים, או אותנטיקציה. כלומר, כל הנושא של... מי מהאנשים בעולם, איזה משתמש בעולם, נגיש בכלל המידע הזה, ויכול לקבל את המפתחות כדי לקרוא מה שיש בפנים. אז זה מעולה שאולי הצפנתי את המידע, מצד אחד, אבל מצד שני אני צריך לוודא גם שהוא אכן מגיע לאנשים הנכונים. אז קונפידנציאליטי, או סודיות, או הנושא הזה, ה-c בתוך הראשי תיבות שלנו, מתייחס לסודיות וזיהוי משתמשים. נושא הבא שלנו זה אינטגריטי. או שלמות המידע. שלמות המידע, רגע, אני אנקה כאן. אינטגריטי פירושו שלמות מידע. כלומר, בוא נגיד שזה המידע המוצפן שלי, זה המידע שאני רוצה להעביר אותו, ונגיד שלחתי אותו לאנשהו, אני רוצה לוודא שמה שיצא, זה גם מה שהגיע. ושלא מישהו אולי אה, תפס את זה בדרך, ולמרות שהוא אולי לא מבין מה כתוב פה, הוא יכול להוסיף פה עוד אותיות. או לשבש את המידע הזה, או לשנות את התוכן שלו באופן כזה, שלא מה שיצא הוא מה שהגיע. אינטגריטי, שלמות המידע, ואת זה אנחנו עושים באמצעות גיבוב, או באנגלית השינג, ונדבר גם על זה בהמשך. ואחרון, שהוא פחות קשור באופן ישיר לעניינים שלנו, נקרא availability, או זמינות. זמינות המידע. זמינות. כלומר, זה שהמידע שלי סודי, וזה שאני בטוח שהוא שלם ואף אחד לא יתעסק איתו, עדיין לא מבטיח לי שהוא תמיד יהיה זמין לי כאשר אני זקוק לו. ולכן availability, מתוך שלושת הנושאים האלה, זה הנושא שעוסק בזמינות של שרתים, או בזמינות של המידע. כאשר משתמש מסוים, נגיד פה, רוצה לקבל מידע שנמצא כאן, אז המידע הזה צריך להיות זמין לו. ואם יש לנו חס וחלילה איזושהי מתקפת מניעת שירות על השרת שלנו, או שיש לו איזה תקלה וסתם נשרף לו ספק הכוח, או התקלקל לו hard disk לצורך הדיון שלנו, אז המידע לא יהיה זמין, ולכן availability עוסק בכל הדברים האלה, איך להשאיר את המידע זמין גם כאשר יש תקלות, גם כאשר יש מתקפות. בעיקרון, דרך טובה מאוד לשמור סודות היא באמצעות הצפנה. לקחת את המידע שלנו ו... להפוך אותו למשהו כזה, לטקסט מוצפן. אז את זה עושים באמצעות מפתח. מה עושה מפתח בדרך כלל? מפתח, כשאני בא עם מפתח שלי, אז אני פותח איתו את הדלת של הבית, ואני פותח איתו את הדלת של האוטו, או אני נועל איתו את הדלת של הבית. מפתח פותח ונועל דברים, ומידע שלנו, למשל כאן בתוך התיקייה הזאת, גם אותו אפשר לנעול באמצעות מפתח, ורק בעל המפתח... או מי שיודע מה המפתח, יוכל לפתוח את התיקייה הזאת ולראות מה הם הסודות שנמצאים שם בפנים. עכשיו, הצפנה זה דבר שקיים כבר שנים רבות ותמיד היו לאנשים מסרים שאותם הם רצו להעביר ממקום למקום. הרבה פעמים אה, בזמן המעבר, זאת אומרת, כאשר איזשהו מסר יצא ממקום אחד ונסע למקום אחר, יכלו אנשים בדרך... הנה ציירתי איש, לא מאוד מוצלח, להסתכל על המידע הזה, והרעיון היה שגם אם הם יצליחו לראות את המידע הזה או לשמוע אותו, הם לא יוכלו לפענח אותו. אחד מאותם אנשים היה למשל יוליוס קיסר, שפיתח את הצופן הקיסרי, שזה צופן אסת, שבו יש לנו למשל את האותיות A, B, C, D, E וכולי, ויוליוס קיסר פשוט הסיט אותם, שלוש מקומות, אז זה היה D, E, F, G, H למשל, וכל דבר שהוא רצה לכתוב ב-A במקום אחד, במקום לכתוב A הוא היה כותב D, ובמקום B הוא היה כותב E, ובמקום C הוא היה כותב F וכולי וכולי וכולי. ויש כאלה אה, אתרים למכביר באינטרנט שמציגים לנו את הדבר הזה. הנה, הבאתי אחד מהם אלינו. אוקיי? אז באתר הזה אנחנו יכולים לקבל דוגמה של ה caesar cipher, או הצופן הקיסרי. זה... הטקסט פה זה בדיוק הטקסט שיש לנו כאן למעלה, שהוא הטקסט אה, שבחרתי להצפין באמצעות הדבר הזה. כאן אנחנו רואים את האותיות, ה-A, B, C, D, E, F, G האנגליות, שבעמוד אחד, בעמודה אחת, שהן טקסט גלוי, והסייפר טקסט או הטקסט המוצפן, מסיט אותן שלוש, אה, שלוש אותיות קדימה. אז כמו שאמרנו, A הופך להיות D, B הופך להיות E, C הופך להיות F וכולי, כל הדרך עד למטה, כאשר X הופך להיות A, כיוון שהסטנו אותו שלוש מקומות. ואם אני רוצה לפענח מה שהיה כתוב כאן, אז אני אומר לו Decipher Plain Text, ומהר מאוד פשוט יוצא שמה שמוצפן כאן בתוך המסר הזה, זו ההודעה הזאת, This is a secret. זהו סוד. וזה צופן מאוד מאוד פשוט, יש צפנים הרבה הרבה יותר מורכבים, וגם את הצופן הזה אפשר לסבך, אני יכול להסיט את זה יותר קדימה, נגיד 16 אותיות קדימה, ואז נעשה encipher text, ואני רואה שהטקסט שלי כאן הוצפן באותיות אחרות, אם, אם נסתכל כאן וכאן, אוקיי? Okay, זה, וופס, ונחזור רגע לדבר שלי, זה בעצם... נראה שונה, אבל זה מכיל בדיוק את אותו מידע, פשוט המפתח שהשתמשתי בו הוא מפתח שונה. המפתח לצורך העניין כאן הוא הסתה של האותיות 16 צעדים אה, קדימה. וזה נקרא הצופן הקיסרי. יש עוד הרבה סוגים של צפנים, יש פה רשימה שלמה בצד. אחד מהנחמדים שאני רוצה להציג בפניכם לשנייה זה הפיג פן סייפר. והפיג פן סייפר, במקום להשתמש באותיות ובהסתה, לוקח כל אחת מהאותיות ומסמ... והופך אותה לצורה, לצורה ויזואלית. אז אם הייתי כותב כאן This is a sick secret, אוקיי? Okay? ואומר לו encipher text, התוצאה שהייתי מקבל הייתה נראית ככה. כאשר האות T כאן, הייתי מחפש אותה פה בטבלה ואני רואה שזה מין אה, סמל כזה כמו גדולמה, ו-H היה מופיע כאן שלושת הקווים האלה, ו-I, האות I הייתה מופיעה לי כאן, שזה מין קו ועוד קו אי, כמו שאנחנו רואים כאן, והמילה או המשפט This is a secret, באמצעות הפיג פן סייפר, מוצג באופן הזה. ואולי קצת יותר קשה לפענוח מאשר ה הסיזר סייפר. וזה הולך ומסתבך עוד הרבה הרבה, ישנם צפנים מאוד מאוד חזקים שמאוד קשה לפענח אותם. Hey, הצפנה היא עסק מאוד מאוד רציני ויושבים מתמטיקאים מאוד מאוד מוכשרים. שיוצרים צפנים מאוד מאוד קשים לפיצוח, לא דברים כל כך פשוטים כמו ה-seasor cipher, עדיין מה שמייחד את כל הצפנים האלה, הם שיש לנו מפתח, ואם אנחנו יודעים מה המפתח, אם יש לנו את המפתח, אנחנו חוזים במפתח, אז לא משנה כמה נורא הדבר הזה נראה, או כמה מורכב או מסובך הוא נראה, זה די פשוט לפענח אותו, מכיוון שאנחנו יודעים באיזו שיטה ה... דבר eh, התרחש. זאת אומרת, תהליך ההצפנה הוא כזה, יש לי איזשהו מידע, שליטה עד שלי עובדת, הנה, יש לי איזשהו מידע, נגיד, This is data, אוקיי? Okay? יש לי מפתח שלוקח, שאני מפעיל, נועל באמצעותו את המידע הזה, המידע הזה הופך להיות מידע מוצפן, אוקיי? Okay? הוא סגור ומוצפן עם מנעול ככה. ועכשיו, eh, כדי לחלץ את המידע הזה, אני שוב צריך את המפתח, אני פותח את המנעול ושוב אני מקבל את This is Data או המידע המקורי שהיה לנו. לתהליך של סגירת המנעול נקרא, התהליך של סגירת המנעול נקרא הצפנה והתהליך של פתיחת המנעול נקרא פענוח, פענוח או אה, באנגלית Decryption ופה זה Encryption או הצפנה. הצפנה באה בשני סוגים שונים. שני סוגים יקרים, אחד נקרא הצפנה סימטרית והשני נקרא הצפנה אסימטרית או הצפנה לא סימטרית, אסימטרית ולא סימטרית, זה אותו הדבר. למעשה על הצפנה סימטרית כבר דיברנו, פשוט לא קראתי לה בשמה. בהצפנה סימטרית יש מפתח אחד בלבד, מפתח אחד שמשמש לנעילה ואותו מפתח משמש גם לפתיחה. עכשיו רוב ההצפנה בכלל של מידע, כמויות גדולות של קבצים ודברים מהסוג הזה, מתבצעת באמצעות ההצפנה הסימטרית. זאת אומרת, אם יש לנו פה מידע, כאן דאטה, כלשהו על השרת שלנו, אז את המידע הזה אנחנו נצפין באמצעות המפתח שלנו, הנה ה-Kee שלנו, וכל משתמש, נגיד, שיושב פה אולי באינטרנט, ורוצה לקבל את המידע הזה, אז המידע הזה יעבור אליו דרך הרשתות שלנו באופן מוצפן, וכשהוא יגיע לכאן, הוא ייפתח. באמצעות אותו מפתח. וזה משמש בהרבה מאוד מקומות. תחשבו על, אני יודע מה, על הצבא. בעת מבצע צבאי כלשהו, יש פקודות שמשודרות בקשר. אין ספק שכל מה שמשודר באוויר צריך לעשות, או להיות משודר בצורה מוצפנת, ולמכשיר קשר אחד בצד אחד, ומכשיר קשר בצד שני, לכל אחד מהם יש את אותו מפתח. הנה מפתח, ציורים מאוד טובים. וכשהמידע יוצא החוצה, הוא מוצפן באוויר. וכשהוא מגיע למכשיר קשר בצד השני, באמצעות המפתח, אותו מפתח הוא נפתח והמידע מחולץ והפקודות מגיעות ליעדן מבלי שאוזני האויב הקרויות כל הזמן בניסיון לעלות על התשדירים האלה ולהבין מה המידע המשודר בתוכם, תוכלנה לפענח את המידע שלנו. לכן זה מאוד מאוד חשוב. הצפנה סימטרית כאמור, יש לי מפתח אחד. אותו מפתח משמש בשני הצדדים. אותו מפתח משמש הן להצפנה והן לפתיחת ההצפנה לפענוח. אלגוריתמים המשמשים להצפנה סימטרית יהיו למשל אלגוריתמים כגון דז שזה אחד מהוותיקים ואחד מהמפוצחים, ולכן באו ושיפרו אותו באמצעות טריפל דז וגם טריפל דז לא היה מספיק חזק, אז עשו את ה-Advanced Encryption System או AES, ויש גם פיש ויש גם... האידיאה, ויש עוד ועוד רבים וטובים של פרוטוקולים להצפנה סימטרית, שמה שמאפיין אותם שוב זה שהמפתח נמצא בשני הצדדים, אותו מפתח משמש הן להצפנה והן לפענוח. אז ראינו שהצפנה סימטרית זה דבר נהדר, במיוחד כאשר בוב למשל כאן יש לו דאטה. שהוא רוצה להצפין ויש לו מפתח, הנה המפתח שאיתו הוא מצפין, והוא פשוט לוקח את המידע ומצפין עם המפתח שלו. וכאשר הוא צריך לחלץ את המידע, ידידנו בוב בסך הכל צריך להשתמש באותו מפתח שבו השתמש כדי להצפין אותה. זה הצפנה סימטרית. וזה טוב גם לאליס כאן. לאליס יש מידע משלה ויש לה את המפתח שלה, והיא מצפינה את המידע באמצעות המפתח שלה, ככה. וכאשר היא צריכה לחלץ את המידע, אז המפתח נמצא אצלה, והיא יכולה לחלץ אותו, אין שום בעיה. מתי מתחילות הבעיות? הבעיות מתחילות כאשר, נגיד, אליס רוצה את המידע של בוב, והיא זו שצריכה לחלץ אותו, ובשביל לחלץ את המידע של בוב, היא זקוקה למפתח של בוב. אז כל עוד אליס ובוב נמצאים אחד ליד השני, או מכירים אחד את השני, או יש להם מקום מפגש פרטי משלהם, אין בעיה, ניצר פה רגע את אליס, לא ציור הכי טוב בעולם, הנה ככה, אין בעיה לבוב לתת לאליס את המפתח שלו. אין שום בעיה. אבל מה קורה אם אליס נמצאת בצד השני של העולם, ואם הדרך היחידה של בוב ואליס לתקשר היא דרך רשת ציבורית כמו האינטרנט. אוקיי? Okay, הם צריכים להעביר מידע דרך האינטרנט, ודרך האינטרנט יש הרבה נתיבי מידע, ואנחנו לא יודעים מי מאזין או מי יכול להאזין. ואם יש לבוב מפתח שאיתו הוא הצפין את הדאטה שלו, והוא את המפתח הזה צריך להעביר דרך רשת ציבורית לאליס, יש סיכוי טוב שעיניים בולשות כאן ברשת הציבורית, אוקיי? Okay, יתפסו את המפתח שלו. יראו את המפתח שלו, ואם הם רואים את המפתח שלו, אז גם אה, להם יהיה עותק מהמפתח. ואם להם יש עותק מהמפתח, כל מידע מוצפן שייסע דרך הרשת הציבורית, יהיה בסיכון להתפענח על ידי אותו מפתח שנשלח גם הוא. אז השאלה הנשאלת היא, כיצד יכולים בוב ואליס לדבר אחד עם השני, או להעביר מידע אחד עם השני, באופן מאובטח? באופן כזה שהמידע שלהם לא יתגלה או לא יפוענח על ידי עיניים זרות ברשת, גם כאשר מדובר על רשת ציבורית. בשביל לפתור את הבעיה הזאת, המציאו אנשים מאוד מאוד חכמים את זוג המפתחות, או ה key Pair, זוג מפתחות שעובד יחדיו, והוא עובד באופן הזה. כל דבר שאני מצפין באמצעות המפתח האדום, ניתן לפענוח אך ורק באמצעות המפתח הכחול. ולהפך. היה והצפנתי משהו באמצעות המפתח הכחול, אוכל לפענח אותו אך ורק באמצעות המפתח האדום. המפתחות האלה נוצרים, נגיד בוב יצר אותם, בוב מייצר זוג מפתחות שעובדים יחדיו, key pair שכזה, אדום וכחול, או בשמם המקצועי private key, או מפתח פרטי, וpublic key, אחד פרטי ואחד ציבורי, ובאמצעות שני המפתחות האלה, יכולים בוב ואליס לפתור את הבעיה של העברת מידע דרך רשת ציבורית באופן מובטח, וזה עובד באופן הבא. בוב מייצר לעצמו זוג מפתחות. הנה הוא יצר לעצמו זוג מפתחות. אחד הוא הפרטי שלו, והשני הוא הציבורי שלו. פרייבט ופאבליקי שלו. את המפתח הציבורי שלו הוא שולח לאליס. ועכשיו לאליס יש עותק של המפתח הציבורי של בוב. ואליס לוקחת את המידע שלה, את הדאטה, שאותו היא רוצה להצפין, מצפינה אותו באמצעות המפתח הציבורי של בוב, ושולחת אותו, את המידע המוצפן לבוב. וכיצד ניתן לחלץ את המידע עכשיו, המוצפן שאליס שלחה, שאליס הצפינה באמצעות המפתח הציבורי, המפתח הכחול? אפשר לעשות זאת אך ורק באמצעות המפתח האדום, המפתח הפרטי, שבוב השאיר אצלו, ולאף אחד אחר אין עותק ממנו. וכך, אליס יכולה להעביר לבוב מידע מוצפן, בצורה מאוד מאוד מובטחת, מבלי שאף אחד שמציץ באינטרנט ורוצה לגנוב לנו סודות, לא יוכל לעשות זאת. אפילו אם הוא מצליח לתפוס את התעבורה הזאת. אם הוא יתפוס את המפתח הציבורי שאליס, שבוב שולח לאליס, אין לו יותר מדי מה לעשות עם זה, כיוון שעם המפתח הציבורי... במידה והשתמשתי בו כדי להצפין את המידע, אינני יכול להשתמש בו שוב כדי לחלץ את המידע. את המידע ניתן לחלץ אך ורק באמצעות החצי השני של המפתח, או המפתח הפרטי אם תרצו, שנשאר באופן פרטי וקבוע ומאובטח אצל בוב. אז בואו נעשה רגע אחד סדר. ראינו שיש לנו שני סוגים עיקריים של הצפנות, הצפנה סימטרית והצפנה אסימטרית. ואנו נשתמש בהצפנה הסימטרית ברוב המקרים, שבהם נרצה להצפין כמויות גדולות של דאטה, כאשר הדאטה יושב במרכזי מידע שלנו, בדאטה סנטרים, בכוננים קשיחים, ואפילו, אפילו על דיסק און קיז למיניהם. כאשר נרצה לבצע איזושהי הצפנה, כדי שהמידע יהיה uh, חסוי, אנחנו נשתמש בהצפנה סימטרית. אבל כאשר מדובר בהעברת מידע דרך רשתות ציבוריות, אנחנו נשתמש בהצפנה אסימטרית, בזוג המפתחות שראינו קודם, וזה משמש אותנו גם במקרים שבהם אנחנו צריכים לוודא שמי שטוענת שהיא אליס, היא אכן אליס, ולא איזושהי מתחזה. או לצורך העניין, כאשר בוב גולש לאתר אינטרנט של בנק כלשהו, הוא רוצה לוודא שהוא אכן מדבר עם השרת של הבנק, ולא מדבר עם שרת שמתחזה להיות שרת של בנק. במקרים האלה, רוב השימוש... יהיה או רוב ההגנה על המידע, תתבצע באמצעות הצפנה אסימטרית. אלגוריתמים נפוצים להצפנה אסימטרית הם למשל RSA או DSA, ויש גם את דיפי הלמן שמאפשר לנו להחליף מפתחות מאובטחים. כל אלה שמות של פרוטוקולים שמממשים את עיקרון זוג המפתחות והצפנה אסימטרית. ובכן, עד עתה הדיון שלנו התמקד ב... כל מה שקשור לקונפידנציאליטי, לכל מה שקשור לסודיות. ודיברנו על הצפנה, וראינו מהי הצפנה סימטרית ומהי הצפנה אסימטרית, והבנו את עניין המפתח הבודד וזוג המפתחות, וכל מה שדיברנו עליו עד כה. עכשיו, אנחנו רוצים לעבור לדבר קצת על אינטגריטי, או על שלמות של מידע. אז מה הכוונה במונח שלמות של מידע, או information integrity? מה עומד מאחורי המונח הזה? אז מה שעומד מאחוריו זה עניין מאוד מאוד פשוט. בואו נגיד שלבוב פה יש מידע, זה המידע שלו, ואותו הוא רוצה לשלוח לאליס דרך רשת ציבורית. אליס צריכה שיהיה לה דרך לוודא שמה שבוב שלח זה אכן מה שהגיע אליה. ושלא קרה משהו למידע הזה בדרך. שלא מישהו פה באינטרנט או ברשת הציבורית התעסק עם המידע הזה ושינה אותו, הפך בוביטים, מוסיף עליו, גרה ממנו, או שינה אותו בכל דרך שהיא. זו בדיוק המשמעות של Information Integrity, כלומר, בוב ואליס צריכים להיות שניהם בטוחים שמה שבוב שלח, זה אכן מה שהגיע לאליס, ולא שום דבר אחר, לא שום דבר שעבר מניפולציה או התעסקות בדרך. ועכשיו, אם הבנו בדיוק מה זה שלמות של מידע, בואו נראה איך בעצם מבצעים את זה. אז כדי לשמור על שלמות של מידע, או כדי לוודא שהמידע שלנו שלם, משתמשים במשהו שנקרא גיבוב, או באנגלית, Hashing. וגיבוב, השינג, אפשר לדמות למין מכונה כזאת. יש לי מכונה, ולתוך המכונה אני יכול להכניס מידע, דאטה, כלשהו, ומה שהמכונה תעשה אחרי שהיא תאבד את המידע, זה שבסוף היא תיתן לי מספר כלשהו. המספר נגזר מתוך הדאטה שהוכנס למכונה, וכל סוג של דאטה שאני אכניס למכונה, ייתן לי מספר אחר. והמספר, במקרה הזה, אם זאת מכונה שקוראים לה למשל MD5, המספר ייראה ככה. זה מספר שמיוצג בספרות הקסדצימליות, הגודל שלו הוא 128 ביט, וזה המספר שנוצר כאשר הכנסתי למכונה את השם שלי, את המילה אלדד, וזה המספר שקיבלתי. ובכל פעם שאני אכניס לתוך המכונה את המילה אלדד, אני אקבל תמיד בדיוק את אותו מספר. למכונה שכזו קוראים Haching Algorithm, או אלגוריתם גיבוב, ויש כמה שכאלה, אחד זה כאמור ה-MD5, יש לנו גם... שו אחד, ויש גם שו 256, ועוד כל מיני, אבל אלה העיקריים ואלה אלה שמעניינים אותנו. ואם קודם ראינו שאני יכול להכניס את המילה אלדד לתוך המכונה ולקבל מספר, אז למכונה כזאת, לתוך אלגוריתם גיבוב, אני יכול להכניס גם קבצים של מידע. מסמכים, תוכנות, כל דבר למעשה. כל מידע דיגיטלי אני יכול להכניס לתוך מכונת MD5 או מכונת שו, אלגוריתם MD5. ולקבל מספר, והמספר תמיד יהיה במקרה של MD5 בגודל 128 ביט, שו 1 יהיה 160 ביט, ושו 256 יהיה בגודל 256 ביט, וכמובן ככל שהמספר גדול יותר ככה ה-h נחשב בטוח יותר. אפשר לראות את זה למשל כאן, אם נלך שנייה לאתר אינטרנט הזה, אוקיי, ונמחק מה שכתוב כאן, אני יכול לכתוב כאן את המילה אלדד, ואני אקבל הש. וההש הזה הוא בדיוק אותו הש שיש לנו כאן למעלה. אם נסתכל עליו, נראה 207-220, 207-220, ונגמר ב-255 BA, נגמר גם כאן ב-255 BA. ורק אם ההש, אם האלגוריתם של ההש הוא אלגוריתם טוב, רק צירוף האותיות אלדד ייתן לי את המספר הזה. וגם צריך להבין שאני לא יכול לקחת את המספר הזה עכשיו, להכניס אותו כאן ולקבל חזרה את המילה אלדד, זה לא יעבוד. השינג הוא חד-כיווני, כיוון שבתוך המספר הזה לא באמת קיים המידע אל אלדד, אלא התבצעה כאן איזושהי פעולה מתמטית שמתוכה נגזרה איזושהי תוצאה. התוצאה לא מכילה את המידע עצמו, היא רק תוצאה, היא רק מספר. למספר הזה קוראים גם digest, למשל, זה גם דרך לקרוא לו, לפעמים קוראים לו check sum, אוקיי, okay, הנה פה, file check sum, מופיע גם בצורה הזאת. וכמובן, מה שכתבתי כאן, מיד מקבל האש משלו. אז איך כל זה יכול לעזור לנו? איך האשינג יכול לעזור לנו לוודא שאף אחד לא יתעסק עם המידע שלנו? ובכן, בשביל זה, אנחנו צריכים להבין שהאשינג אפשר לבצע גם על קבצים, וגם על פקטים של מידע, שעוברים ברשת. אני אתן לכם דוגמה. והדוגמה הולכת ככה. בואו נגיד שידידנו בוב פה, פתח חנות למרק שנקראת מרק לי. חנות מאוד טובה עם מרק לי, ויש לו מתכונים סודיים של מרקים. ואליס היא זכיינית שפותחת סניף של מרק לי בניו יורק, כמובן במקום שבו כולם רוצים לאכול מרק טעים. ואליס צריכה לקבל מבוב את המתכונים הסודיים, אז הנה בוב בונה אתר אינטרנט, שבו יש את כל המתכונים שלו, וכמובן שבשביל להגיע למתכונים צריך להיכנס עם יוזר ופסוורד, ולא כולם יכולים להגיע למתכונים של בוב בשביל לקבל את המרק שלו. עכשיו, אליס צריכה להוריד מתכון למרק עוף. אז פה בפנים יש מתכון של מרק עוף מצוין, ובוב העלה את המתכון הזה לשרת שלו, כמובן שהגישה עם שם משתמש וסיסמה, והוסיף על הקובץ המקורי הש של הקובץ, שמוודא שזאת התוצאה שיכולה להתקבל אך ורק אם נעביר את הקובץ המקורי. דרך המכונה של MD5, זאת אומרת, אם ניקח את מרק עוף ונסיע אותו דרך MD5, נקבל את התוצאה הזאת, והתוצאה הזאת בלבד. ואם מישהו יבוא פה למתכון מרק עוף וישנה בו ולו רכיב אחד במרק, זה לא יהיה אותו מרק עוף, ואליס תוכל לחשוד שמשהו לא בסדר. אז בואו נראה את זה קורה. אנחנו נחזור לאתר שלנו כאן, ובאתר שלנו כאן אנחנו יכולים לגרור לכאן קבצים ולחשב את ההא שלהם. ופה במקרה יש לי קובץ שנקרא מרק עוף, בואו נראה אותו רגע, נפתח אותו, נראה את המרק עוף שלנו, והנה הקובץ של מרק עוף טעים. אז יש פה בדיוק הסברים איך לעשות אותו, אחד קילו עוף, נגזרים, קישואים, זה המתכון הסודי והמצוין של בוב לגבי מרק עוף, ואותו הוא רוצה להעביר לאליס. ולכן בוב, מה שהוא עושה, שהוא מעלה את המתכון הזה, הוא לוקח את המתכון הזה, והוא מחשב את ההש שלו. הנה ההש שיוצא מהמתכון של מרק עוף. ואנחנו ניקח את ההש הזה ונזרוק אותו רגע כאן, וכמובן אם שני ההשים תואמים, והם תואמים במקרה זה, אין שום בעיה. עכשיו, אם מישהו ייקח את הקובץ מרק עוף הזה, בזמן שהוא עובר באינטרנט, וישנה בו משהו, נגיד יש לבוב איזה מתחרה מחנות מרקים אחרת שרוצה לגרום לו נזק, והוא יחליט שבמקום שני גבעולי פטרוזיליה, הוא רוצה שבוב ישים 20 גבעולי פטרוזיליה. אוקיי? ובמקום אחד כפית של גרגירי פלפל אנגלי, הוא ישים אחד כף של גרגירי פלפל אנגלי, מה שעלול לגרום למרק להיות הרבה פחות טעים, וכמובן אה, לקלקל את העסק של שלו. עכשיו נשמור, נעשה קובץ ושמירה, נשמור, אוקיי? ונראה מה קורה כאשר אנחנו מחשבים הש חדש לקובץ הזה. ניקח את הקובץ הזה, נחד... נחשב לו הש חדש, ואנחנו רואים שיצא לנו. צ'קסם שונה מהצ'קסם המקורי. רואים את ההבדל? זה הקובץ המקורי וזה הקובץ ששונה. ולכן, אם אה, אליס שלנו, בואו נחזור אליה רגע, אליס שלנו כאן, שנמצאת כאן בניו יורק, הולכת, אני אנקה רגע, הולכת ופונה לשרת של בוב ולוקחת ממנו את המתכון של מרק אוף. והמתכון הזה מגיע עם הש כזה. ואליס מעבירה את המתכון ואת ההש אליה, ועושה חישוב מחדש של הש על הקובץ שהגיע אליה, ומקבלת תשובה שהיא שונה מהתשובה המקורית, אליס יודעת שמישהו התעסק עם המידע המקורי. מישהו שינה את המתכון ואולי פגם בו. וזה, גבירותיי ורבותיי, בדיוק הרעיון של דאטה אינטגריטי. שלמות של מידע. אף אחד לא יתעסק במתכון מרק העוף שלנו. היה לי המון כיף לבלות כאן איתכם בסרטון הזה על יסודות אבטחת המידע. אני מקווה שעכשיו אתם יודעים למה הכוונה במושג אבטחת מידע. על מה מנסים בדיוק להגן, מה זה המידע הזה שצריך לאבטח אותו. אני מקווה שעכשיו אתם מבינים למה זה כל כך חשוב. בנוסף, דיברנו על מהי הצפנה ואיך שומרים על סודיות של מידע. דיברנו על הצפנה סימטרית ועל הצפנה אסימטרית, על מפתח יחיד ועל זוג מפתחות, וכמו כן דיברנו על שלמות המידע. על information integrity וראינו כיצד מכונות ואלגוריתמים מסוג Hashing מאפשרים לנו לוודא שאף אחד לא מתעסק במידע שלנו בזמן שהוא עובר מנקודה אחת לנקודה שנייה ולא משנה בו שום פרט. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם, תודה ולהשתמע.